מרגיש לי שבעולם כאילו נשברו הכללים. יש כללים לעולם, גם לטוב וגם לרע, יש חוקים. ומרגיש לי שהעולם באסק. מכירים של סוף קורס, סוף י"ב, שעושים מה שרוצים? ככה מרגיש לי, אני אסביר. קודם כל, לפני שיצחיק, הפאנץ' אמיתי, הנה היא התחברה. אבל אני אסביר, נגיד חמאס וחיזבאללה תוקפים את ישראל, אני מבין את ההיגיון שלהם, אני מבין אותו. החות'ים באיראן, מה זה קשור? מה זה קשור איראן? מדינה שלמה שלה כמו פסטיבל מומלה, מה זה קשור? קמים בבוקר, מחליטים לזרוק מטוס על שלט על מדינה שיש לה פצצת אטום ותסביך גדלות. מה זה קשור? זה לא קשור. עידן עמדי מוציא שיר על המלחמה, אני מבין. פנינה רוזנבלום, מה זה קשור? מה זה קשור? אין חוקים. תתמקדי במה שאת עושה, זה לייצר קרם לחות לאוננות לבני 16. מה זה קשור? נראה לי, הוציא את השיר אפילו אלוהים, הלך לבדוק בתוכנית האלוהית. מה זה? זה לא בתסריט. למה אין אלתרים? אמרתם לא לאלתר? כל מוזר. תראו גייס, תל אביב, העיר הכי גיי פרנדלי בעולם. גיי באירופה, בעד פלסטין. אתם מבינים שזה מוזר? נראה לי, אם הם ממשיכים לכתוב את התנ"ך עד היום, זה היה כזה נביאים, שופטים, מלאכים, ולתקופה של היום זה היה כזה הזיות א', כל מיני... א', כי עוד יהיה ב', כן? זה לא נגמר. יש קטע, זה קצת מוציא מאיתנו את הרוע, אני אגיד לכם מה הכוונה. יצא לכם לראות סרטון של גיי על 200 בטיקטוק שהוא בעד פלסטין? אתם מכירים את ה... גיי על 200 בהגזמה? רוצה לבית את היין שיער כחול, פירסינג כזה, פרי פלסטיין! וכשאתה מסתכל, תמיד יש לנו כזה... חלום שלי לראות אותך בעזה. יש כאלה, אני מביא אותך, מי מממן לך טיסה, מי נדבג למחסום, אני רוצה לראות איך הם מפרידים אותך. יש איזה, זה מוציא מאיתנו איזה...